חדשות ספורט יום שישי 27 במאי, ביתר ירושלים נוער נשארה בליגת הנוער אחרי ניצחון במשחק ההישרדות 3-0 על גדנת תל אביב. כבשו לביתר ירושלים נוער קונה, דונה ודבוש. בסיום ניצחון 3-0 לביתר ירושלים נוער על גדנת תל אביב נוער. ביתר ירושלים תמשיך לשחק בליגה הראשונה לנוער וגדנת תל אביב תמשיך לשחק בליגה השנייה לנוער. ביתר ירושלים נוער 3, גדנת תל אביב 0, וביתר ירושלים נשארה בליגה הראשונה בליגת העל לנוער, וגדנת תל אביב נשארה בליגה השנייה לנוער. כדורגל אצילי וויטור ומיגל ויטור זומנו לסגל נבחרת ישראל. עומר פרץ הוא מאמן הפועל כפר סבא רשמית. ישמעיל עמר הוא מאמן אחי נצרת. ב-30 ליולי בסמי אופר בחיפה יהיה משחק הכנה בטוטנאם לרומא. 30 ביולי, מוצאי שבת. כדורסל. מכבי תל אביב ניצחה את בני הרצליה 82-76 בסדרת חצי הגמר הטוב משלושה משחקים, ומכבי תל אביב מובילה 1-0 בסדרה. ביום ראשון יהיה משחק גומלין, אותו תאריך בני הרצליה. בסדרת חצי הגמר הטוב משלושה משחקים, כאמור, מכבי תל אביב מובילה 1-0 בסדרה. היום הפועל חולון עלתה ליתרון 1-0 בסדרת חצי הגמר הטוב משלושה משחקים. הפועל חולון עלתה ליתרון 1-0 בסדרה אחרי שניצחה בחוץ בירושלים. ניצחה, הפועל חולון ניצחה בירושלים את הפועל ירושלים 93-78 עם 40 נקודות של שחקן הפועל חולון רנגלנד. 40 נקודות שלו עם 8 שלשות מתוך 10 ניסיונות. תוקלה רגלת 40 נקודות. תוקלה 40 נקודות. בניצחון החוץ של הפועל חולון על הפועל ירושלים 93-78. הפועל חולון מובילה 1-0 בסדרה. משחק הגומלין יהיה ביום שני בסדרת חצי הגמר הטוב משלושה משחקים. כדורסל NBA גולדן סטייט העפילה לגמר ה-NBA. ושם היא תפגוש את המנצחת בסדרה בין בוסטון למיאמי. עד כך ספורט.